גל, תודיע להם שאנחנו מתחילים, תשוב מישהו רוצה להיכנס, אנחנו מתחילים בזאת השם. מתי? בסדר? ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לשיעור הקבוע השבועי. ברוך השם גם זכינו היום שהילולת רבי חיים בן עטר עליו השלום זכותו תגן עלינו, אז גם הילולה, גם שיעור, גם ערב כיבוש, גם ייחוד עם ישראל, זכינו ברוך השם. אנחנו נראה נקודה מאוד מעניינת, כתוב איזה חכם הלומד מכל אדם. אז בואו נראה שהתורה מציינת לנו את הפרשה שהייתה בשבוע, פרשת בלק. יש שתי שחקנים מיוחדים, שמשון ויובב, בלק ובלעם, שהם בעצם ניסו להפיל את עם ישראל. ניסו כל מיני דברים, ניסו לקלל, לעשות כל מיני תכסיסים, אבל בסוף לא עלה בידם. למה? כי העם הזה חי. מה? הוא אומר שזה לא עובר ל... לא, זה לא זה אחר כך יעלה. כן, זה בעזרת. ובקיצור, ניסו לקלל, ניסו לעשות כל מיני מחשבות ביחד, בלק ובלעם, איך להפיל את העם הזה, עם ישראל, ולא הצליחו. עד שבא בלעם, מרים ידיים חיים ואומר, שמע, ליאור, אין לי פתרון. העם הזה ברוך הוא. אם כן, אם הוא ברוך, איך אפשר בעצם להפיל את העם הזה? אומר רש"י, ומהי העצה שאני אתן לכם? אומר רש"י, אלוקים של אלו שונא זימה. זאת אומרת, בלעם ידע לקלל אותם, אני לא יכול. איך אני אצליח עכשיו להפיל אותם? קדוש ברוך הוא שונא זימה. מה נעשה להם? נביא להם את המדייניות, נביא להם את המואביות. ובאמת הפעם הראשונה מתו במגפה 157,200 מעם ישראל. בגלל מה? בגלל שהיהודים לא שמרו על הקדושה שלהם. אחר כך ממשיכים, זמרי בן סלו, ראש שבט שמעון, הולך עם כוזבי בצור, באותו רגע כמה מתו? 24,000 איש במגפה. מה קרה? היה קורונה? מה קרה? אלוקים של אלו שונא זימה. אז מה אתה רואה מפה? שחר, שעם ישראל ברגע שכל יהודי שומר על עצמו, על הקדושה שלו, הקדוש ברוך הוא מגן על עם ישראל. ברגע שיהודי עושה מה שבא לו, הולך עם מי שבא לו, נכון? לא אכפת לו מאשתו, לא אכפת לו מהילדים, מאשתו, מהסביבה שלו, חד ושלום סוטה מאשתו, על יום פה מתחיל כל הבעיות. לכן הרמב"ם כותב, בהלכות אישיות תראו מה כותב, ואין לך דבר בכל התורה כולה שקשה לפרוש ממנו כמו העריות. למה? הגמרא אומרת גזל והעריות נפשו של אדם מחמדתן. זאת אומרת כל יהודי שהוא ברא אותו עידן, הוא אוהב גם ממון והוא אוהב נשים. אומר הרמב"ן, ואין לך דבר בכל התורה כולה שקשה לפרוש ממנו כמו הנשים. לכן הגמרא ברכות אומרת יוסי, מוטב ללכת אחרי אריה שלא אכל שבועיים מאשר ללכת אחר אישה. למה? כי אם אתה תלך אחרי אריה שלא אכל שבועיים, תומר מקסימום יוכל לך את האף, יוכל לך את האוזן, אם הוא רעב יוכל לך גם את הבטן, ואם הוא מאוד רעב יוכל לך את כל הגוף. אבל לפחות נשארה לך הנשמה. אבל אם אתה הולך אחרי אישה והיא הפילה אותך, היא לא לקחה לך את הגוף, היא לקחה לך את מן הדם, היא לקחה לך את הנשמה. אומרת הגמורה, מוטב ללכת אחרי אריה, דני, ולא אחרי אישה. כי האריה לוקח לך את הגוף, נגמר הסיפור, יש לך נשמה נקייה. אבל אם נפלת אחרי אישה, איך אמר לי פעם מישהו? שי? כבר שרציתי לקום, היא אמרה לי, לאן אתה רוצה לקום? לאן אתה חושב ללכת? אם אתה תלך, אשתך תדע, אמא שלך תדע, האחים שלך ידעו. אז כבר שהוא רצה לקום, הוא לא הצליח לקום. לכן הבן ישחי אומר, תשבו, יש מלא מקום. למה? כתוב מותר ללכת אחרי אריה
ולא אחרי אישה. למה נקט אריה? אומר הבן איש חי דע לך דני, שגם אם אריה בא מול אישה והיא מגלה את סמלתה, מה עושה אריה? עושה סיבוב והולך למקום שלו. זאת אומרת, אישה מפילה ליאור, גם אריה. הבנתם? לכן הגמרא אומרת בתענית יוסי אבא חלקיה. יש לזה מקורות לה? מה? בטח. אתה רוצה לנסות? הגמרא אומרת בתענית אבא חלקיה, נכדו של חוני המעגל. היה בצורת, באו אליו הביתה, שיוריד גשם, אשתו עברה, הוא בעבודה. אומרת הגמרא, באו לעבודה, חוני המעגל, דרור לא דיבר איתם. היום אדם הולך לעבודה, 90% בעבודה עושה עסקים, 10% עובד. חוני המעגל, ניסו לדבר איתו דברי תורה, אמר להם, אני לא מדבר. נסיים את העבודה, דברו איתי מה שאתם רוצים. ועליו אומר דוד המלך, עליו השלום, אנחנו אומרים את זה כל מוצאי שבת, מי יגור בעולך, מי ישכון בהר קודשך, מי יהיה בגן עדן? אחד מהם זה פועל צדק. אדם שעובד בעבודה יוסי בנאמנות. מילה זה מילה, זמן זה זמן, מדפיס בזמן. יש כאלה הולכים בשעה 12 לבית, אומר לו, תחתים לי כרטיס ב3. מה זה כרטיס 3? איפה 3 שעות האלה? אבא חלקיה בזמן עבודה לא מדבר. אומרת הגמרא, שימו את העבודה, אבא חלקיה הולך לכיוון הבית עם החכמים. מי יוצאת? יוצאת אשתו. אבל איזה הופעה היא דווקא? הופעה של חתונה, עוד מקאפ מסודרת. אמרו לו, רבנו, what's this? מה זה? אמר להם, אבא חלקיה, תדע לכם שאם אשתי כל יום לא מתקשטת לפניי, יוסי, גם אני שם את העיניים שלי במקום אחר. מי אומר לך? פנחס מישהו במועצה? אומר לך, תנא, שהיה מוריד גשם, מתי שאתה רוצה עשי? הוא אומר לך, אם אשתי באה לא מתקשטת כל יום, אני גם נופל ברחבה. למה? הוא מדבר איתך לפני 2000 שנה. מה תגיד כיתה טיפולית 2024? אם האישה לא מתקשטת לבעלה, אז ודאי שהאדם יפול. למה? כי אומר רמב"ם, ואין לך דבר טוב בכל התורה כולה. דני שקשה לפרוש ממנו כמו אנשים. אז מה הוא בא להגיד? אומר הרב, הוא בא להגיד לדורות, אתה סך הכל בן אדם. והגמרא אומרת, אל תאמין בעצמך, לא באשתך, לא בילדים שלך. במי? בעצמך. מה זה עד יום מותך? גם שאתה בגיל 99 במלבן עם פרקינסון ובקושי מזיז את הכף, גם שם אל תאמין לעצמך. למה? כי כל רגע ורגע האדם יכול ליפול. הגמרא אומרת, היה אחד שקראו לו רבי עמרם חסידה. מה זה חסיד? הוא חסיד. מה זה חסיד? בטורי זה יותר מצדיק. הגמרא אומרת שהוא היה מאחסן שבויות אצלו בבית שהגויים לא יתפסו אותה. ואומרת הגמרא, כדי שלא יעלו למעלה, היה לו סולם, לא של בן עזרי, סולם שצריך 10 אנשים להרים אותו. ביום אחד רבי חסידה ראה איזה אחת מהשבויות. מה עשה שי? יצר הרע נכנס בו. עוד פעם, הוא לא בן גיל 18. הוא לא עמד במכון כושר. הוא לקח. שהוא נשמט? דוד? דודו, בן סופיה. בסוף נעשה את כל הברכות. דן בן זיווה. אומרת הגמרא, הוא לא היה צעיר. הוא לא היה במכון כושר. הוא לקח סולם לא של חברת חשמל גם, שצריך 10 אנשים להרים אותו. הרים את הסולם ובא לעשות עבירה. ולפני שהוא הגיע לסוף הוא צעק, ליאור, אש בבית של עמרם, אש! כולם חשבו יוסי, הוא עשה מנגל, העיר הבית באש. באו עם דליים, אמרו לו, רבנו, איפה אש? אמר להם, אש בבית של עמרם, הלב שלי רותח לעשות עבירה. אמרו לו, רבנו, אתה עם הזקן? אמר להם, מוטב שאני אתבייש בכם ליאור בעולם הזה, מאשר בעולם הבא. אומר רב דסלר, רעיון נפלא. ממי אדם ראשי יותר מתבייש? מהקדוש ברוך הוא מבן אדם? מה אתם אומרים? אמר רבי יוחנן, יהי רצון
שיהיה מורא שמיים עליכם שחר, כמורא בשר ודם. אז רבי עמרם חסידה, העירת שמיים שלו בטורי נפלה. אומר, איך אני לא אפול יום? אני אגיד לתלמידים, בואו תעזרו לי. מכיוון שהוא ראה תלמידים, מה קרה לו? ירד לו יצר הרע. לכן אפילו יוסף הצדיק, שבא לו אשת פוטיפר, תומר, הוא בא לעשות עבירה או לא? הוא בא לעשות עבירה. למה? מה עצר אותו? מה הוא קרא? ידיעות אחרונות? מה קרה לו? אומרת הגמרא, הוא ראה את הדמות של אבא שלו. מה זה אומר? וואי, רגע, אני אשב עם אבא בשולחן, ואבא ידע שעשיתי פדיחה. מה נגיד לאבא? אז מה עזר לו להינצל? בן אדם, אבא שלו. זה אתה רואה מפה, שיצר הרע אי אפשר עליו, זה לא משנה מי תהיה. תראה מה כותב פה נער שכתב מכתב, תקשיבו איזה מכתב, אני מקריא לכם. שלום, כך הוא כותב. מכתב פרידה זה, אשתדל לקצר אותו, כי לא להרחיב לכם יותר, כך הוא כותב. אבא הזה עזב את הבית, הרי אין יותר בעולם כואב, תדעו לכם, שילד, הרי אבא שלו חשוב לו או לא חשוב לו? אמא שלו ואבא חשובים. מה קורה שאבא מתחיל לעזוב את הבית? הילד הוא בריא בנפש שלי או לא בריא? אין יותר סטריטה, תדעו בעולם, שאבא עוזב את הבית ואין אבא בבית. מילא, לא עלינו, נפטר זה כבר משהו אחר. אבל שאבא קיים והוא לא בבית, אין יותר גרוע מזה. תראו מה הוא כתוב. אז הוא, האבא הזה, כתב מכתב לאשתו. עזב את הבית וכתב לה מכתב. מה הוא כתב לה? בשנה האחרונה, תראה מה אמר. ראיתי אשתי את השינויים הרבים שהיו לי. ניסיתי לשמור על השגרה, ללכת לתפילה, ללכת לשיעורים, להיות עם הילדים, אבל כבר אני לא יכול, אומר לה. אשתי אני בעולם אחר, בעולם שטוב לי שם. אין לי מה לעשות איתך יותר. כך הוא כתב לה במכתב. אני כבר לא דתי בכלל, אין לי קרבה ליהדות, אלא קרבה לנשים. כך הוא כתב לה. בטח שתקראי את המכתב, אני כבר במטוס גיל לדרום אמריקה. שם אני רוצה לחיות. אני לא רוצה קשר איתך ולא עם הילדים. אם אני אתבסס במשך השנים, אני אתן לך גט, אבל בלי מזונות. ושהילדים יתחתנו, נמכור את הבית דרור חצי חצי. הלב שלי קר, ככה הוא אמר לה, תראה מה אמר לה. עמית, אני לא פוחד, אני לא עצור. מכל מקום אשתי אני מודה לך על 15 שנות נישואים. פלוני, אלמוני. כותב הילד, תראו מה הוא כותב. והרני כשבר כלי. אמא שלי סגורה בחדר תקופה ארוכה. האחים שלי צועקים וצורכים מרעב. הטיטולים שלהם מלאים בצועה. ויש כמה אחים שלא התקלחו כמה ימים. ואמא יום אחד צרחה מהחדר ואמרה, אתם יתומים. 7 יתומים בלי אבא ובלי אמא. והכל בגלל מה? תאוות נשים. תגידו היום מי שאתם מכירים, תבדקו טוב טוב, מי שאתם מכירים, שחשב, העמית, ששם יותר טוב, מה אתה אומר? צדק או לא צדק? הוא לא צדק. כי שלמה המלך מודיע חגיגית לכל בן אדם. יש לך אישה, אם אתה סוטה ימינה או שמאלה, אתה הולך ליפול. שנאמר, אומר שלמה המלך, בעד אישה פרוצה, עד כיכר לחם יגיע. למה דרור? האישה נקראת לחם בחז"ל, את הלחם אשר הוא אוכל. אתה נגעת בלחם אחר, ברור העולם לוקח לך את הלחם. מה זה הלחם? הפרנסה. בעד אישה, וחוץ מזה, הלכת, נהנית, פספסת אישה, פספסת ילדים, פספסת ילדות של ילדים, אישה בוכה, בן אדם וחברו. זה אומר הנער הזה, אבא השאיר מכתב, והשאיר אותנו יתומים. לכן השולחן ערוך כותב, תראו הלכה, צריך להתרחק מהאנשים מאוד מאוד. העושק לא מאוד אחד. למה מאוד מאוד? אל תגיד מאוד. לא, מאוד מאוד.
לכן נשים זה ראשי תיבות שחר, ראשי תיבות נשים, יוסי שומר נפשו, ירחק מהם. יש לך אישה, אמרת, הרי את מקודשת לי, נגמר המשחק. אם אתה חושב ללכת לכיוון אחר, תשכח, אתה הולך ליפול בגדול. זה אומר שלמה המלך, תראו איזה משפט יפה. אם ילך איש על גחלים ורגליו לא תכוונה. הנה אנחנו פה עכשיו 60 אנשים, לכו שם למנגל של פחימה, תורידו את הנעליים ותגידו איזה כיף ללכת על הגחלים. מה קורה ליאור? יקבל רגל או לא? יקבל גבייה שאפילו הרמב"ם לא יעזור לו. אומר שלמה המלך, אם ילך איש על גחלים ורגליו לא תכוונה, יחטא איש אש בחיקו ובגדם לא תשרפנה. אומר שלמה המלך, אותו דבר נגעת באישה, קח בחשבון, זה נפילה עמוקה. אז חז"ל אמרו לך, הנה בלק ובלעם ניסו לקלל, ניסו להפיל אותנו ליאור, לא הצליחו. למה? כי הוא ברוך, אנחנו ברוכים. איך אפשר להפיל? תבוא אישה תפרק משפחה, תבוא עוד אישה תפרק עוד משפחה, עוד אישה עוד משפחה, וככה ככה ככה זה ברוך הוא יסלם. לכן הגמרא בקידושין אומרת, אמר רבי מאיר, רבי מאיר הוא היה אדם חכם או לא עדיין? תנא. מה אמר רבי מאיר? היזהרו בי מפני ביתי. רבי מאיר בא לנס, פחד ממי הוא מפחד? מהבת שלו. מה אתה רציני רבי מאיר? אתה מפחד מהבת שלך? היו מקרים של הורים עם ילדים או לא היו מקרים? אומר רבי מאיר, אני מפחד מהבת שלי. אמר רבי טרפון, אני מפחד מהכלה שלי. הופה, אנחנו מדברים, לא דור 2024. יוסי לפני 2000 שנה, שהיה חסיד רגוע. אפילו רגע בדוגלי ואין שמן צ'ומפילר בטלוויזיה. הוא אומר לך, אני מפחד מהכלה שלי. הוא צדק או לא צדק? לגלג עליו התלמיד ואמר לו רבנו, מספיק רבנו. אמר רבי אבאו יוסי, לא היו ימים מועטים עד שזה שלגלג נכשל עם חמותו. הייתה בגיל 940 והוא נפל איתה, כי אמר לו, עם הכלה שלך הגזמת רבנו. אומרים לך חז"ל, אליך בעולם יותר קשה מפרישה מנשים. למה? כי ברור למצר בכולנו, כל אחד אין דבר כזה שלו את היצר לדבר הזה. איך פעם מישהו בא לרב ליאור, בא לרב קרלו, אמר לו רבנו קשה לי, רבנו אני בא לשיעורים נופל, בא לשיעורים נופל, בא לשיעורים נופל. אמר לו איפה אתה עובד? אמר לו מדריך כושר בחדר נשים. אמר לו תקשיב טוב, גפתי וונדר היה נופל. דרור, זה לא אקזוזים, דרור. זה לעבוד. זה איך אומרים? ליפול, לא? מתכון, ליפול. לכן היחידי בחז"ל, הרי כתוב, ואין בקדושיו לא יאמין. זאת אומרת, כל עוד שלא קברו את הבן אדם, אי אפשר להגיד אברהם הצדיק, אלוקי אברהם, אלוקי יעקב. מתי אפשר להגיד? שמת עליו את המצבה של גמליאל, נגמר. כל עוד שהוא לא מת, אי אפשר להגיד אלוקי יעקב, אלוקי אברהם. אבל היחידי שבחייו קראו לו אלוקי, מי זה? מי זה? אלוקי יצחק. למה שיצחק היה בחיים? אמר לו ברוך אתה אלוקי יצחק. עליך אני סומך 100%, אתה לא תיפול. למה? מה יצחק היה מה? היה עיוור, אבל לא טעם אומר רש"י, הוא היה עיוור והיה מצוי בביתו. זאת אומרת, אם הוא היה עיוור ליאור ויוצא החוצה, גם הוא היה נופל. אז הוא גם היה עיוור וגם נשאר בבית. אז הוא היחידי שהעידו עליו. אז זה אומר הרמב"ם, ואין לך בעולם קשה כמו לפרוש מהעם. לכן התוספות בקידושים אומר פ"א, הייתה אישה שנפטר בעלה, והייתה דרור הולכת על קברו בוכה יום יום, למה עזבת אותי, אין ילדים, השארת אותי צעירה. התחילה לבכות. אומרת הגמרא דנה, היה שם איזה גוי ששמר על איזה גופה
מטעם המלך, והגוי הזה אמר לה, למה את בוכה? מה קרה? באיזה גיל נפטר בעלך? איזה בית חולים הוא היה? ומה למדנו? סוד הדיבור. מה זה אומר? עכשיו, באת לעבודה, יש פקידה, נכון? המרחק ביניכם, דרור הוא כזה. בוקר טוב, מה נשמע? איפה את גרה? איזה עוגה עשית? כן, 2 סולת, 1 קמח, 1 קקאו. כן, איפה את קונה? רמי לוי, אושר, מה קורה? הלך. המשחק בחור. ליאור, נכון או לא? מה עושים בכל יום? אתם יותר חכמים ממני וגדולים ונמצאים כל מקום שיש דיבור, סוד הדיבור זה סוד החיבור. ראית פעם מילה מתחיל עם מישהי ברחוב? הוא לא מתחיל איתה כי לא מדבר איתה. סוד הדיבור זה סוד החיבור. אומרת הגמרא, ודיבר איתה יום יום יוסי, ובסוף עשו מעשה על הקבר של בעלה. זאת שבחתה עליו. אומרת הגמרא, שימו את העניינים, הלך לגופה לראות מה קורה שם ליאור, גנבו את הגופה, התחיל לבכות, המלך יהרוג אותי אוהד. אמר לו, מה זאת אומרת? בוא ניקח את הגופה של בעלי ונתלה אותו. ומה היא עשתה? הוציאה את תקשיבו, זה דבר מפחיד, את הגופה של בעלה ותלתה אותו. אומר רבי ישי, בואו נבין. איפה הם היו? בית העלמין. יש שם וודקות, רדבול, מוזיקה, נשים, הופעות, אין כלום. בית העלמין זה יום המיטה, אתה נזכר מה קורה? אפילו בבית העלמין יצא הרע נמצא. אז אם בבית העלמין הוא נמצא, מה קורה שאתה נכנס? אדם נשוי, איך אמר לי פעם מישהו, אני רק נכנס לשם, אני רק שותה כוסית. נכון, המטרה שלך זה לשתות כוסית. אבל איך אומרים ביפנית, נגעת, זה משחק בחור. במיוחד שמה קורה לאדם שהוא שותה דרור? לפני שהוא שותה הוא עכבר. עוד כוסית, אריה, דור. ואז זוכה את כל העולם, איפה אשתו מקיים רמן 4 דלתות, ופה תראה מה קורה. מתחיל המשחק המחור. תראה לכן מה הוא כותב, עידן הרב יורם, תראה מה הוא כותב ביצור ירום. תקשיבו מה הוא כותב. ועומדות מספרות, תראו מה הוא כותב. שמי שנמצא בתאווה זו, חייו קשים ביותר. כי אין לו שמחה פנימית ועצוב בתוכו. כל בן אדם שעושה את זה, והוא לא נאמן לאשתו, תראה מה הוא כותב, אין לו שמחה פנימית ועצוב בתוכו. וגם שיש לו שמחה, אתה אומר, זה אין לו שמחה, תראה איזה כאב הוא שמח. אומר רב יורם, זה רק על ידי גורמים אחרים. הוא לוקח עכשיו איזה סם, איזה בקבוק, הוא שמח. אבל אם אין לו את זה ואת זה, הוא גמור בפנימיות שלו. תראה מה הוא כותב. כי כשאדם פוגם בקדושה, אין מתוסכל יותר ממנו. שמעתם? למה? כי אתה חותך את הענף שאתה יושב עליו. כי אתה ואשתך זה אחד. כשאתה עוזר, הלך. עד שרוצה לשים קץ לחייו. אבל כדי שלא ישים קץ, אומר הרב יורם, הוא לוקח דבר שמטשטש לו את כל הבעיות, וכך עוזר חלילה. לכן מה הוא כותב? לכן בימינו הטיפולים הפסיכולוגיים והפסיכיאטריים מתרבים לאינסוף. והכל דמיון אחד גדול שמשגע את האנשים. אז מה אתם אומרים? זה דמיון או לא דמיון? התאווה הזאת זה דמיון או לא בסוף? זה דמיון. זה בלון נפוח, בום, נובר. אבנים. לכן פה אומר בלק ולבילם, תקשיב, ניסינו לתלל אותם, לא מצליח. ניסינו להפיל אותה. איך נפיל אותו? אלוקים של אלו שונא זימה. לכן כותב החזון איש, כי בדורנו קיבל היצר כוחות חזקים להפיל את האדם לכל התומות שבעולם. והכל לפני ביאת המשיח. לכן זה נקרא חבלי משיח. למה דני חבלי משיח?
אדם מותח חבל מקומה 20 לקומה 20, והולך על החבל, אם הוא נופל, מנוחה נכונה, בישיבה העליונה, הלך. חבלי משיח, אתה נופל, הלך. שמעתי משהו חבלי לידה. חבלי לידה זה משהו אחר. לכן הבילם ניסה להפיל אותנו, לא הצליח. אלוקים שלנו שונא זימה. לכן הרב דניאל אצלר פעם סיפר, הוא אומר יום אחד אבי נכנס אלי זוג. כן, מה אתם צריכים? יש לנו שאלה בהלכה. בואו בכבוד. נכנסו, דני, נכנס איתם עוד חבר. אמר לו, תשמע, זו שאלה אישית, תחכה בחוץ. אמר לו, אני והוא מהגן ביחד. טוב, תיכנס, שאלו שאלה, הרב ענה. ואז שהם יצאו דני, אמר חבר, הרב, אפשר לשאול שאלה? אמר לו, בכבוד. אמר לו הרב, אני יודע שאשתו בוגדת בו. אמר לו, אז תגיד מי זה? מסדר את העניינים. אמר לו, כבוד הרב, זה אני. אמר לו, הבנתי. אתה אמרת חברים גיגה מכיתה ב' ועכשיו מה אמרת לי? שזה אתה? אמר לו, כבוד הרב, זה התחיל בחתונה. היא הזמינה אותי לריקוד, ואמרתי זה לא הריקוד האחרון. אז שהוא הולך לעבודה, אני עושה הבטחת הכנסה, וככה הולכים, חוזרים, וכמה יש מעשים כאלה בכל יום. זה האדם הזה אין לו חיים. אישה שעושה ככה אין לה חיים. למה? זה לפרק בית. אתם יודעים מה זה אישה עכשיו לוקחת את הגבר לאישה? היום הילדים צועקים ובוכים. מי ישלם על כל הבכי הזה? מי ישלם על כל הדמעות האלו? לכן אומר לך בילם אלוקים של אלו שונא זימה. בוא נפיל אותם, באותו אנחנו שוברים אותם. ומה לומדים עוד מבילם? אמרנו בתחילת השיעור, איזה חכם הלומד? אפילו מגוי. באה התורה מלמד לנו את בלעם. אתם יודעים מה היה לו? החמור. החמור הייתה הייתה אשתו, אתם יודעים. החמור היא הייתה אשתו של בלעם. לכן אם יש לך חמור ואתה רוצה לנסוע למלון ויש לך שכן מכפר מוסמוס, מותר לך שהחמור ישמור על החמור שלך? אסור, למה? שמה? אז החמוריקו הזה היה אשתו של בלעם. למה? כדי לקבל את התאומה, את כל מה שהוא רצה, הוא עשה את זה על ידי חמור. אז מה לומדים מפה? שהחמור הזאת, אומרת הגמרא, ניצחה את בלעם. התחילה לדבר איתו, למה אתה מרקה אותי? אתה היית עליי, אני עזרתי לך, לא בגעתי בך, כל מקום שרצית, הייתי איתך. היא ניצחה אותו בדברים, הגמרא אומרת. אז מה קורה? אם היא הייתה הולכת בשוק, מה היא אומרים? תראה החמור הזאת, ניצחה את בלעם הזה שהוא חשב שהוא כזה חכם. אז האתון. אז אם היו אומרים את זה, היו פוגעים במי? בבלעם, לא הבנתי. גוי משוקץ, הולך עם החמוריקו שלו, רוצה להפיל עם שלם, ומה אותו אומר ליאורי? אומר ליאור, שלא החמור תבייש את בלעם. אז את מי הרגו? הרגו את החמור, את האתון. למה לא לבייש את מי? את בילי. אומר הרב קניבסקי, יסוד גדול, אדם שהולך עם החמור, בעולם עושה לו חשבון לא לבייש אותו, גם אותו אסור לבייש. אז אם את האדם שהלך עם החמור שאסור לבייש, מה עם אשתך והילדים והשכנים והחברים? מותר לבייש אותם? ודאי שלא. לכן כתוב שרבי עוזר גרודרנסקי עליו השלום, הוא יום אחד הלך ברחוב עם התלמיד שלו, היה כבר מדדה, ובמקום לפנות ימינה הרב הלך ישר וישר עם איזה מישהו, ואז הרב אמר לו, הנה פה זה בית הדואר. אמר לו, לא הבנתי. הרב בקושי הולך, מדדה על הרגליים, תגיד לו ישר, ימינה, שמאלה, סיבוב. מה הרב מטריח את עצמו? אמר לו הרב גרודנסקי, לא שמת לב שהוא שאל אותי את השאלה, האדם הזה כבד פה. הוא אמר, תגיד לי, איפה זה בית הדואר?
אז אם הייתי אומר לו ישר מן השמאלה, יכול להיות שהוא מתבלבל, וצריך לשאול עוד פעם, ליאור, איפה אתה תגיד לי בבא? אז הוא היה מתבייש עוד פעם. אמרתי, אני אלך, נכון, זה קשה, אבל העיקר שהיהודי הזה לא יתבייש. הבנתם, אם על בלעם, ברור העולם חס עליו, אז מה תגיד על אנשים שקרובים עליך? מותר לפגוע בהם? הנה הרמב"ן, תראו זה אברהם. שרה מציעה לאברהם את הגר, אין לה ילדים. רבי אברהם קח את הגר. מה כתוב? ותאמר שרה אל אברהם, הננה צרני, אדוני נלדת, בוא נא שפחתי, אולי ייבנה ממנה. ותאמר אברהם, אני לא יכול להביא ילדים. יש פה שכנה בגיל 20. תראה איזה דוגמנית, אברהם. קח אותה, תביא את הילדים. אז מה קורה בדורנו? אישה בגיל 60, בגיל 90, אומרת לבעלה, קח את השכנה בגיל 20, הוא קופץ על המציאה או לא? בטח, אם את אומרת. מה כתוב? וישמע אברהם לכל שרי. הוא רק שמע אותה, הוא לא לקח שום דבר. אומר הרמב"ם, למה ששרה מציעה לאברהם? לא כתוב, ויעש כן אברהם, קח אותה. מה זה וישמע? אומר הרמב"ן, תקשיבו טוב, אברהם רצה ילדים, היה עשיר ויכל לקחת כל אישה בעולם, אבל לא רצה להראות לשרה שהוא מתלהב. אם הוא לוקח אישה, מה קורה? זה מה שרצית. אני כבר לא טוב עליך, אז הוא היה פוגע בשרי. אמר אברהם, אני מוכן למות בלי ילדים, רק שאשתי לא תיפגע, ואם אשתי מציעה, שתציע. אני שומע. את רוצה לקחת? תקחי. לכן מה כתוב? ותיקח שרה אשת אברהם. אומר מה אני שומע? רוצה לקחת? תקחי. אני לא מוכן שאשתי תיפגע. אני מוכן למות בלי ילדים. הבנתם? למה? כי אברהם הבין. פגעת במישהו, גם לך אין חלק לעולם הבא. הנה מגיע יום שלישי, י"ז בתמוז. ברוך השם צמים. אבל מה זה יעזור הצום? מה יעזור הצום, יוסי, אם אדם לא מדבר עם אח שלו? לא מדבר עם החבר שלו? לא מדבר עם השכן שלו? ברוגז עם פלוני, חייב למישהו כסף. למה אתה צם? הרי כל הצום, למה זה ליאור? שנאת חינם. זה לא מדבר עם זה, זה חייב לזה, זה מחלך על זה. אז אם אתה צם ולא השגת את המטרה, מה עשתה בזה? תאכל בגט עם שוארמה, לך לאשר, תאכל בגט עם שניצל, כי את המטרה לא השגת. זה אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני על בינם הגוי הזה אני חס עליו, שלא יגידו שהחמוריקו הזה ניצח אותו. אז זרקתי את החמוריקו. אז מה עם החבר שלך? למה אתה מבייש אותו? למה אתה מבייש לאשתך מסכינה מורידה דמעות? למה אתה צועק על הילדים? למה אתה מבזה את השכן? וזה אומרת הגמרא. אם על בהמה הוא חס, כמה צריך לחוס על כל יהודי ויהודי. וזה בעצם הצום. וזה בעצם מה שהתורה מלמד אותנו, איך אנחנו ניגע ליום, על ידי שכל אחד ואחד יעשה כבוד לשני. משהו קטן על האישה, ואנחנו בעזרת השם מתחילים 5 דקות. אומר הרב נקודה מעניינת. האמת היא, תגידי אם זה נכון או לא, אבל ככה כתוב. אישה בטבעה, עמית, לא מודה בטעותה. אני צודקת. זאת אומרת, היא יכולה לשפוך את הקולה. עכשיו אתה אומר, למה שפך את הקולה? זה לא אני. אז אבא שלי, אתה מכיר את זה, את השולחן הזה שהבאת, השולחן. טוב, ככה כתוב. אפילו תגיד לה את זה בצורה היפה ועדינה. קל וחומר שאתה אומר לה את זה לא בצורה יפה. אם כן בעל יקר, אם אתה מעיר לאשתך לא הרווחת שום דבר. למה? כי בלאו הכי היא לא מודה. וכבר אמר רבי עקיבא, תאמן אם בדור הזה יש מי שיכול להוכיח, וקל וחומר מי שלא ראי להוכיח שלא יוכיח. אז אם אתה לא ראי להוכיח, תמיד אל תוכיח. תראה מה הוא כותב. וכותב החזון איש, ובזמן הזה אין אף אחד יודע להוכיח כלל.
ועלינו להרבות רק באהבה וחיוכים. מה אומר החזון איש? אין אחד, פה אף אחד מאיתנו, שיודע להוכיח. לכן האישה שחייבת כבוד ותשומת לב ודיבורים מחממים, וכל חיות האישה תלויה בדיבור האמיץ של בעלה איתה. לכן אם אתה מדבר לא יפה לאשתך ובזלזול וקל וחומר ליד הילדים ובמילים בוטות, אתה עושה נזק בלתי משוער והפכת את הבית שלך לאש של גיהנום. תראה מה הוא כותב. ואמרה אישה לחברתה, איזה באס עמית? בעלי בחודש 3 ימים. מה באס? אבל שתלך איתו לקניון, תראו לי, לכו למרינה, מה רבה יחתה? אמרה לה שבעלי בבית מהבוקר עד שהולך לישון הוא מעיר לי ומעיר לי ומעיר לי. איזה באס, עדיף שיעמוד. לכן בעל יקר שמעיר לאשתו, תראו מה כותב, מתפרש אצל אשתך פגיעה בכבוד ונעלבת עד עומק נשמתה וכועסת ושומרת עינה. כי אם אתה מעיר לה, אשתך אומרת, סימן שאתה לא אוהב אותי, אתה מחפש מכישלונות. כי אם אתה אוהב אותה, תגיד לה דברים טובים. אתה מעיר לה הערות, סימן שאתה לא אוהב אותה. כי המציאות, אומר הרב, בזה נסיים, אם היה לך בעל יקר לב רגיש והיית מסוגל ולחוש ולמדוד עד כמה פוגעים מה שאתה מוציא מהפה, אפילו באופן עקיף, היית מוצא שכל דבריך כחיצי רעל שיורדים תוך חדרי הבטן. כל בן אדם עכשיו, אם היה לו מדמיין סכין וכל פעם שהוא אומר לאשתו איזה משהו לא טוב, הוא היה עושה את זה פנחס. הוא היה עושה את זה. כל מילה שאתה אומר לה, לא משנה באיזה אופן, אצל האישה זה מתפרש ככה. כי במציאות שבעל שמעיר לא עושה זאת בעדינות. המציאות שאתה מעיר לא בעדינות, לא באופן עדין אמיתי, ולא בכוונה טהורה. יש לגבר דחף להעיר ולהתלונן ולמצוא מגרעות. כי גבר שעושה, תקשיב מה הוא כותב, הרי הוא גאוותן גדול. אז איך אתה יודע יוסי מתן ותן או גאוותן? תלוי כמה אתה מעיר. אם אתה לא מעיר בבית, ארי מתן ותן. אם אתה מעיר, אתה שייך לעולם הגאווה. לכן בעל יקר, תשמור חזק את פיך ולא תגרם לאשתך ולילדיך נזק נפשי. ורובם של גירושים, בזה נסיים, לא בגלל שהבעל מכיר או מקלל את אשתו, וההפך הוא עד עוזר ומנקה ומבשל וקונה ומקלח את הילדים ולא צועק, נו, לא צדיק 100% עידן, עושה כל מה שכתוב בתורה. אומר מכל מקום הוא מעיר לאשתו וזה ממיס אותו עליה ושונאת אותו לכל מה שהוא עושה. הבנת מה הגירושים? הוא עוזר ומנקה ומטפל ומביא כסף, אבל הוא כל היום מעיר לה. לכן מה עושה אישה כזאת? הבנת את הנזק עכשיו? שבעלה מעיר לה יום יום, מה אומרת אני הולך לעבודה, זה אומר לי, פשש, איזה יופי את מנקה, פשש, איזה יופי התלבש, פשש, איזה יופי התאפר, פשש. אז מה קורה? היא אומרת, רגע, שמה מחמיאים, שמה יורדים עליי. אז איפה כדאי להיות? איפה כדאי להיות ליאור? בצד השני. ואף בזה נסיים שהגמרא אומרת, קשה גירושים לאישה כמוות, אישה מעדיפה למות ולא לחיות עם גרגמל. זאת אומרת, אישה מעדיפה מוות, אבל לא מוות בתוך הנשמה שלה שכל יום סוחטים אותה. אז מה תעשה? העושר, איך היא תשתנה? היא לא נקייה, היא עושה ככה וככה בבית, וככה וככה. אז מה אני להגיד לה? כלום? מה התשובה? וזה סיימנו. מה התשובה? היא לא נקה, היא לא זה, היא לא... אומר הרב, אתה תהיה 100%. אתה תהיה בסדר. אל תגיד מילה. תעשו בוחן שבוע אחד. אל תעירו פעם אחת
תראו אוטומטית אושיקה האישה משתנה. למה? היא תראה בך שאתה לא מעיל לה, זה ייתן לה כוחות נפשיים. ומה קורה שאישה יש לה ליאור כוחות נפשיים? היא תעשה גם שליח צבעוני, אין לה בעיה, יש לה כוחות. אבל שאין לה כוחות דרור, היא לא תעשה אפילו חביתה. וזה התורה מלמד אותנו. אלוקים שלנו שונא זימה. אז כשאדם הולך בקדושה, אומר בורא למה אני אוהב את זה. מצד שני ראית את החמוריקו של בלעם, הרגתי אותו כדי לבייש את מי? את ביליה, זה הרשע הזה, אבל בכל זאת אל תבייש אותו. אז קל וחומר חבר, שכן, אח, אחות, תיזהר לעולם לבייש אותם. והדבר שאנחנו למדים לעולם דני, לא להעיר לאף אחד. קל וחומר, לא לאישה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, תיקח לבעל תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו הגדיל תורה ואדיר. אמן. אמן. אמן.